אנחנו נפתור שאלה עכשיו משאלון 582, קיץ 2021, מועד ב', שאלה אחת, שאלה שעוסקת בפרבולה ומעגל. הקישור השאלה נמצא למטה, בואו נקרא. לפניך משוואת הפרבולה y בריבוע שווה 2ax, באופן כללי, כן? ומשוואת המעגל x בריבוע ועוד y בריבוע מינוס 2ax, מינוס 2x שווה 0. a הוא פרמטר גדול מ-0 חיובי. בסדר? זה חשוב לנו להמשך שהוא חיובי. מצא את שיעורי נקודות החיתוך של הפרבולה והמעגל הבא באמצעות a אם יש צורך. נקודות חיתוך בין פרבולה למעגל, בכלל נקודות חיתוך בין שתי פונקציות, זה לא המקרה, אבל בין שתי פונקציות או בין שתי משוואות, אנחנו בעצם נפתור מערכת משוואות. מה זה לפתור מערכת משוואות? בעצם אני מתבונן פה, אני רואה שבעצם יש לנו פה שני נעלמים, נכון? אבל שימו לב שיש לי פה את y בריבוע. זה נקודה שנמצאת פה וגם פה. ולכן אנחנו פותרים בעצם מערכת משוואות. y בריבוע, שזה שני x, אני אציב את זה פה. x בריבוע, ועוד, במקום y בריבוע אני מציב שני ax. מיד אחרי זה אני ממשיך, זה מינוס 2ax, מינוס 2x שווה 0. זה וזה נופלים, 1 פלוס 1 מינוס, קיבלתי x בריבוע, מינוס 2x שווה 0, x, מוציא גורם שותף, x מינוס 2 שווה 0, אז הנקודות הן אפשרות 1, x שווה 0, אפשרות 2, x שווה 2. בסדר? אז מצאנו את ה-x'ים, אנחנו צריכים להציב באחת המשוואות, זה לא משנה באיזה משוואה, כדי למצוא את ה-y. בואו נציב 0, אז יש לנו 2 כפול a כפול 0, אז y בריבוע שווה 0, y שווה 0. כלומר, נקודה x שווה 0 הולכת עם y שווה 0. בואו נציב 2. אני מציב בראשונה, בפרבולה זה יותר נוח. y בריבוע שווה 2 כפול a כפול x, 2. y בריבוע שווה 4a, אבל אם אני אוציא שורש כדי לקבל את הפתרונות, תקבל פלוס מינוס, כן? זה יהיה שורש של 4a. מה השורש של 4a? זה 2, יכול לצאת, שורש מ-4 זה 2, ו-a נשאיר אותו בתוך השורש. אז זה פלוס 2 שורש a ומינוס 2 שורש a. כלומר, יש לנו שתי נקודות. 2 פסיק 2 שורש a, ו-2 פסיק מינוס 2 שורש a. אני כרגע לא מנסה לסרטט את זה, איך הן חותכות, איפה הן חותכות. עכשיו כבר מתחיל להתגבש. שימו לב, לא התחלתי את השאלה בלסרטט. טעות עושה, מי שמתחיל שאלה, שתי פרבולה, במעגל, פרבולה, חותכים זה את זה, מנסה לסרטט את זה. כרגע אני כבר יכול לסרטט את זה. פחות או יותר, סקיצה, לא צריך דיוק. בוא נראה למה. כי בעצם מה זה פרבולה? זו פרבולה. הזה שלה לא משתנה. אני לא נכנס כרגע באמת למעגל, באמת אני לא יודע מעגל, אבל אני יודע שהם חותכים זה את זה באחד, שתיים, שלוש נקודות. שימו לב שהנקודה הזו סימטרית כלפי ציר X, כן? זו שתיים פסיק שתיים שורש A, וזו מתחתה בדיוק. זה גם שתיים, היא מתחתה בדיוק, יש לה את אותו X, אבל ה-Y הוא... המעגל איכשהו פה, אבל לא נכנס. אני לא רוצה... להראות לכם כאילו בואו תעשו את הסרטוט בכוח, נראה מה קורה בהמשך, בואו נראה מה קורה בהמשך. יש לי פרבולה שאין מה לטעות בה, היא חותכת את המעגל ב-1, 2, 3 נקודות, שמתי לי את זה מתבונן. אז מצאנו דרך שתיים מנקודות החיתוך של הפרבולה והמעגל עובר ישר ששיפורו חיובי. מצא את משוואת הישר הבא באמצעות A אם יש צורך. אז דרך שתיים מנקודות החיתוך, מצאנו שלוש נקודות חיתוך, דרך שתיים מהן עובר ישר ששיפור החיובי. אז תראו, זה, אם אני עושה את שתי הנקודות האלה, אז זה ישר שהוא מקביל לציר Y, זה נקרא ישר שהשיפור שלו לא מוגדר, זה לא שיפור חיובי. אם אני אעשה עם שתי הנקודות האלה, כי אמרו לי דרך שתיים מהנקודות, אני רואה ישר יורד. כתוב ששיפורו חיובי, כלומר הישר עולה. ולכן אין ברירה אלא
לעשות בין שתי הנקודות האלה. גם אם מישהו לא סרטט את הנקודות האלה, אז הוא יכול לנסות. אם הוא ינסה בין זו לבין זו, בלי שהוא ראה את הסרטוט, הוא יקבל שיפוע 0. מינוס שני, שורש A פחות 0, חלקי 2 פחות 0. מינוס שורש A, שיפוע שלילי. וכמובן, אם הוא יעשה בין זו לבין זו, הוא יקבל שיפוע לא מוגדר, במכנה יהיה 0. אבל קיבלתי את הנקודות, אני לא חושב שזה מסובך לקבע את הנקודות ולדעת שזו אחת מעל השנייה. שימו לב שלא סרטטתי את המעגל, כי אני לא יודע בדיוק איך לעשות אותו. אני לא יודע, אולי ככה, אני לא יודע, ככה, לא, לא יודע, לא יודע. מצא את משוואת הישר, הבא באמצעות אם יש צורך, אז בואו נראה. משוואת ישר, אנחנו צריכים שיפוע ונקודה, נכון? שיפוע ונקודה. השיפוע נמצא בעזרת, זה הישר, מדברים על הישר הזה. בעזרת שתי נקודות, השיפוע זה M שווה Y פחות Y, 2 שורש A פחות 0, לא צריך לרשום, חלקי X פחות X, 2 פחות 0, זה 2. זה וזה מצמצם, קיבלנו שורש A. אני יודע שכל ישר שעובר דרך ראשית הצירים, ה-B שלו זה 0, ולכן אני יכול לרשום ישר את המשוואה, Y שווה שורש A כפול X. מי שלא, יכול ללכת למשוואת ישר כללית, נכון? יכול ללכת למשוואה הזו, ככה. נציב בה, מה נציב? נציב יותר נוח את השיפוע נציב, ונציב את הנקודה 0, 0. אז Y מינוס 0, נו שיהיה, שיפוע זה M כפול X מינוס 0. הצבתי את הנקודה הזו. אז כמובן זה y שווה שורש a x. אותו דבר. אוקיי. אז מצאנו את משוואת הישר, בואו נראה מה רוצים שנעשה עם זה. ממרכז המעגל מעבירים אנך לישר. אורך האנך 2 שורש 5. 2 שורש 5. הבא באמצעות A את מרכז המעגל ואת רדיוס, ואת הרדיוס שלו. אוקיי. בואו נראה. ממרכז המעגל מעבירים אנך לישר. הבא באמצעות A את מרכז המעגל ואת הרדיוס שלו. רגע, יש לי פה משוואת מעגל. איך נראית משוואת מעגל? X. אני ארשום A גדולה, בסדר? ברשותכם, בריבוע, ועוד Y מינוס B גדולה בריבוע שווה R בריבוע. זה הרדיוס בריבוע, A ו-B זה שיעורי מרכז המעגל. אז אם יש לי משוואה שמסודרת בצורה הזו, אני יכול לדעת מה המרכז שלה, A ו-B, ומה הרדיוס. אבל הביאו לי משוואה לא מסודרת. זה משוואה שמישהו פתח את הסוגריים, העביר אגפים, החסיר וזה, וקיבל את זה, ונתן לנו את הדבר הזה. אם אנחנו רוצים, אנחנו צריכים לשחזר את זה לצורה הזו, ונשחזר את זה לצורה הזו, נוכל לדעת מה המרכז ומה הרדיוס. זה מה שנקרא השלמה לריבוע. בואו נראה איך נתחיל לעשות את זה. אני ארכז את כל ה-X'ים ליד ה-X בריבוע. מינוס 2AX, מינוס 2X, פלוס y בריבוע שווה 0. אני רוצה להראות לכם מה זה השלמה לריבוע. השלמה לריבוע, נעשה את זה במהירות. למשל, יש לי ביטוי כזה. ואני רוצה לכתוב אותו בצורה של סוגריים בריבוע, כמו שאני רוצה להפוך את זה לזה. אז עומדת מולי הנוסחה הזו. אבל חברים, אני אחליף את ה... יש לנו את הנוסחה A מינוס B בריבוע, שווה A בריבוע ועוד שני AB ועוד. אני אחליף את זה ב-M ו-N, כי זה יסבך אותנו עם ה-A של הפונקציה וה-A של זה וה-A של זה. אז יש לנו את הנוסחת כפל המקוצר הזאת, אתם מכירים אותה? עם A ו-B פה. זה M בריבוע, נכון? מינוס שני M, N, פלוס N בריבוע. החלפתי את ה-A ו-B שלא יבלבל אותנו עם כל זה. אני רוצה לכתוב את הדבר הזה בצורה הזו. אז אני יודע שבנוסחה הזו יש x בריבוע, הנה m בריבוע, אז מצאתי מי זה ה-m, ה-m שלי זה x. אני צריך לאתר מי זה n. אז זה, אני יכול לפרק אותו, זה מינוס 2 כפול 2, זה 4 כפול x. שימו לב מה יש בנוסחה הזו, מינוס 2, יש פה מינוס 2. m, פה יש m, גם פה יש m, זה ה-x שלנו.
אז מי זה N? זה רגע, נסמן זה וזה. מי זה N? מה שנשאר. N זה 2. אז מצאתי את ה-N. מה הנוסחה אומרת? תעשה. M מינוס N. בריבוע. אבל תסתכלו מה קורה. האם זה זה זה? בואו נבדוק. אני אפתח סוגריים, קיבלתי X בריבוע, מינוס 4X פלוס 4, כי זה עולה בריבוע. אז זה, זה לא זה. אם אני רוצה לכתוב את זה בצורה הזו, אני אכתוב, אבל אני אוריד 4. נעשה פה. אני אכתוב את זה פחות 4. ומה יקרה פה? X מינוס 4X, X בריבוע מינוס 4X ועוד 4, מינוס 4. גרמתי לזה להיכתב בצורה כזו. X מינוס 2 בריבוע פחות 4. עכשיו אני אעבור לפה. אני רוצה לכתוב את זה בצורה כזו. אז בואו נסדר רגע, שימו לב מה אני עושה. X בריבוע מינוס 2 X, הוצאתי גורם שותף, מינוס 2X, יש פה מינוס 2X, גם פה מינוס 2X. אז בסוגריים יהיה A ועוד 1. זה פחות מעניין אותנו כרגע. בסך הכל הוצאתי גורם שותף מינוס 2 ו-X. אני רוצה את זה לבנות על פי נוסחה כזו, אז אני צריך לאתר מי זה M, מי זה N. יש לי פה X בריבוע, אז אני יודע שה-M שלי זה X. באמצע, שימו לב, יש לי פה מינוס 2, גם פה יש מינוס 2. אז המינוס 2 זה של זה. M שלנו זה X, הנה הוא. זה M, זה ה-2, N. מי זה N? זה. כתוב פה מינוס 2 כפול M כפול N. מצאתי מי זה ה-N שלי. אז אני הולך לכתוב את זה ככה, M מינוס N בריבוע. M מינוס N, נעשה את זה כוונה בסוגריים, בריבוע. הדבר הזה אני בסוף רוצה לכתוב אותו בצורה כזו, כי שיהיה תואם למעגל. אז כתבתי, איתרתי מתוך זה מי זה M, מי זה N. אבל כתוצאה מזה שכתבתי את זה בסוגריים, גרמתי לתוספת במשהו. בואו נראה. אחר את העיגולים האלה. אני אפתח פה סוגריים, תראו מה אני אקבל, X בריבוע, מינוס 2 כפול X, כפול A בעוד 1, פלוס, אני פותח את זה לפי נוסחות כפל מקוצר, פלוס A בעוד 1 בריבוע. לא טוב, אני צריך לקבל את זה, את הדבר הזה. X בריבוע יש לי, מינוס 2X יש, A בעוד 1 יש, נוסף לי הדבר הזה. אז אם אני לא רוצה שיתווסף לי, או לשמוט אותו, אז אני אחסיר. שוב, את זה אני רוצה לכתוב בצורה כזו. פתחתי, כתבתי את זה, פתחתי סוגריים, ראיתי שזה בדיוק זה, זה בדיוק זה, רק שנוסף לי ביטוי שאני לא רוצה אותו. אז הורדתי אותו. זה בדיוק מה שעשיתי עם הארבע קודם. זה נקרא חברים, השלמה לריבוע. אם y בריבוע אין מה לעשות, זה אפשר, אתם רוצים, אפשר לכתוב ככה, שווה 0. אני אעביר את זה לצד השני ותראו, קיבלתי צורה של מעגל, משוואת מעגל. ועוד, אני כבר לא רושם y פחות 0, שווה, אני מעביר את זה לצד שני. שימו לב, משוואת מעגל זה x פחות a, זה ה-a שלנו. ועוד y פחות b, אז ה-b שלנו זה 0 במקרה הזה, שווה ל-4 ריבוע. הנה, אתם רואים, זה מייצג 4 ריבוע. אז מה הרדיוס? a ועוד 1. 4 ריבוע. הרדיוס, לכן a ועוד 1. סידרתי, זו משוואת המעגל, וממנה איתרתי את מרכז המעגל ואת הרדיוס. בואו נרשום לנו את זה. מרכז המעגל זה A ועוד 1, פסיק 0, לא צריך את זה, והרדיוס זה A ועוד 1. זה מה שביקשו מאיתנו, למצוא את מרכז המעגל ואת הרדיוס. ב' ג' 2 אומרים מצא את A. כן, יש עוד נתון שלא התייחסנו אליו, כתוב ממרכז המעגל
מעבירים ענך לישר. ענך לישר, והאורך של הענך הוא 2 שורש 5. עכשיו אני יכול לסרטט את המעגל, בואו נראה. אני יודע שהמרכז שלו A ועוד 1, 0. A זה חיובי, ה-Y 0, ולכן הוא על ציר X. הרדיוס שלו זה בדיוק A ועוד 1. מה זה אומר? שימו לב. מה המרחק מפה לפה לראשית הצירים, מפה לראשית הצירים? זה A ועוד 1 לפי ה-X. אז זה אומר שזה הרדיוס, כי הרדיוס הוא A ועוד 1. אז איך מעגל כזה נראה? קודם כל המרכז שלו בראשית הצירים, והוא משיק לציר X, לציר Y, סליחה, משיק לציר Y. למה? כי זה האורך של הרדיוס, A ועוד 1, בדיוק מגיע לראשית הצירים. נגדיל אותו קצת. אוקיי. פה היה לנו את הישר הזה, זוכרים? זה היה את הנקודה 2, פסיק 2 שורש A. ויש לנו את המשוואה שלו, רשומה פה. אמרו לנו שמרחק, נקרא את זה שוב בצורה, ממרכז המעגל מעבירים ענך לישר, הנה ענך לישר. אורך הענך 2 שורש 5. כנראה זה צריך לשמש אותי למצוא את A. הוא צריך לשמש אותי למצוא את A. אז מה שעובר לי בראש, קודם כל יש לי את משוואת הישר, זה זו. יש לי את המרחק של הנקודה הזו מהישר הזה. עובר לי בראש מרחק נקודה מישר. תכף נתייחס אליה. אבל אני רוצה להראות לכם בעוד דרך. שימו לב, עוד דרך, אני אפתור עד הסוף את המרחק נקודה מישר, אבל אני אראה לכם בעוד דרך. שימו לב, מרכז המעגל. יש משפט שאומר, ישר ממרכז המעגל, המאונח למטר, חוצה את המטר. מאונח למטר, חוצה את המטר. אז אם הוא חוצה את המטר, אז הנקודה הזו, נקרא לה G, היא אמצע המטר. היא אמצע המטר. אמצע מזכיר לי נוסחת אמצע קטע. אז מה השיעורים שלה, של הנקודה הזו? X ועוד X לחלק ל-2. 2 ועוד 0 לחלק ל-2 זה 1. פסיק. Y ועוד Y לחלק ל-2. 2 שורש A ועוד 0 זה 0 לחלק ל-2. מצטמצם, קיבלנו שורש A. הנקודה הזו היא אמצע המתאר. וזה האורך. אם נעשה דיסטנס מפה לפה, כן? תעשו דיסטנס בשתי נקודות, זה יהיה שווה למרחק הזה. ונקבל משוואה עם A ונפתור אותה. לדעתי אפילו יותר פשוט. תסתכלו, בואו נראה. A ועוד 1 אני אעשה עד הסוף. A ועוד 1 מינוס 1 בריבוע, ועוד Y 0 מינוס שורש A בריבוע, כן? X פחות X בריבוע ועוד Y פחות Y בריבוע, שורש שווה לאורך, 2 שורש 5. זה A בריבוע. זה מינוס, זה לא מינוס, זה פלוס, זה עולה בריבוע, זה A. שווה 2 שורש 5. נעלה כל אגף בריבוע, קיבלנו פה A בריבוע פלוס A, כי השורש והחזקה מבטלים, ופה זה עולה, זה 4, 5, זה 20. נעביר לצד השני. זהו, נפתור את זה, אני חושב ששני פתרונות, A שווה 4, אפשר לעשות, טרינום. A מינוס 4, A פלוס 5. נכון? זה הטרינום. אז A שווה 4 ו-A שווה מינוס 5, אבל אמרו לנו ש-A חיובי בתחילת השאלה, אז נבחר A שווה 4. אני הולך לפתור את זה גם עם מרחק נקודה מישר, בסדר? תזכרו את המשוואה הזו, כי כנראה נגיע אליה גם בדרך השנייה, אז לא נפתור אותה. בסדר? אז הבנו, דרך אחת. האמת שיש עוד דרך, אבל לא רוצה להשתגע. בואו נעשה מרחק נקודה מישר. איך הולכת הנוסחה? AX1 ועוד BY1 ועוד C חלקי שורש A בריבוע פלוס B בריבוע. מרחק של הנקודה הזו מהישר. מה משוואת הישר? המשוואת הישר היא זו. Y שווה שורש A ועוד X, אבל אנחנו צריכים לסדר אותה בצורה של A,
x ועוד b y ועוד c. נעביר את זה לצד השני. שורש a מינוס שורש ax פלוס y שווה 0. אז ה-a שלנו זה מינוס שורש a, כן, ה-a. ה-b זה המקדם של y, כלומר 1, ו-c שווה 0, כי אין לנו פה מספר. אז נעשה מרחק של נקודה מישר. מרחק של נקודה מישר זה ה-x של הנקודה כפול a. אז מינוס שורש a כפול ה-x של הנקודה. הנה. זה. שימו לב כמה זה מעצבן שהם משתמשים באות A, הם יודעים שאנחנו, יש A בנוסחה ו-A בזה, וכל כך מעצבן. זה. מינוס שורש A, כפול ה-X של הנקודה. ועוד המקדם של Y, שזה כאילו ה-B זה 1, כפול ה-Y של הנקודה, כפול 0. ועוד C ועוד 0, אז אין צורך. ועוד 0 ועוד 0. ערך מוחלט, חלקי A בריבוע זה. A בריבוע של הנוסחה זה בריבוע. כמה זה בריבוע? זה יוצא A. ועוד B בריבוע, B זה 1. 1 בריבוע זה 1, שורש. זה מרחק של הנקודה מהישר. מה המרחק של הנקודה מהישר? 2 שורש 5. מה עושים עם הערך המוחלט? אז בואו נדבר על זה בכמה אופנים. קודם כל, אני יודע ש... אם אני מעביר לצד שני, אני הולך לעלות אגפים בריבוע, אז הוא לא ישחק תפקיד. אני אעלה בריבוע וזה לא ישנה לי. אוקיי? אז זה אחד. נעביר, נעלה בריבוע, כלומר, נמחק את הערך מוחלט, נעלה בריבוע ועובדים רגיל. הסתכלות נוספת, בואו נראה. אם אני יודע מה הביטוי שבתוך הערך מוחלט, אז אני יכול לדעת איך להתייחס לערך מוחלט. לדוגמה, אם אני יודע שפה זה מינוס 4, אז אני יודע שזה 4. כלומר, קח את המספר הזה, שים לו מינוס לפניו. אם אני יודע שהוא חיובי, אז אני לא נוגע בו. עוד פעם, אם אני יודע שהבפנים של הערך מוחלט זה מינוס, אני אוציא את הערך מוחלט ואני אשים מינוס לפני. אם אני יודע שהוא חיובי, אוציא אותו בלי לגעת בו. בואו נסתכל מה אני יודע. שורש של A זה חיובי. כפול A ועוד 1. A זה חיובי. A ועוד 1 זה חיובי. חיובי כפול חיובי זה חיובי. יש פה מינוס לפני, אז אני יודע שהבפנים של הערך מוחלט הוא שלילי. מה עושים עם הערך מוחלט אם הבפנים שלו שלילי ורוצים לבטל את הערך מוחלט? פשוט נשים מינוס לפני. וזהו, אין ערך מוחלט יותר. מינוס מינוס זה פלוס, זהו. שוב, מי שהעביר אגף, כפל את המשוואה בזה, מעלה בריבוע, לא אכפת לנו מהערך המוחלט. עשיתי את זה לצורך הבנה שתבינו, שאם אני יודע שהביטוי שבתוך הערך מוחלט הוא שלילי, אני מוותר על הערך מוחלט ושם מינוס לפני. דרך שלישית להבין, היות ואנחנו רואים מה הסרטוט המדויק, זה הסרטוט המדויק, הנקודה היא בהחלט מתחת לישר, במקרה שהנקודה מתחת לישר וסידרנו את הישר בצורה הזו, אפשר לוותר על הערך מוחלט ולהוסיף מינוס לפני. ומינוס מינוס זה פלוס, כמו שיצא לנו פה. ראיתם? שלוש דרכים להסתכל על הערך מוחלט. יופי, זה מה שנקרא ללמוד תוך כדי. זה חשוב ללמוד תוך כדי. טוב, איך פותרים משוואה כזו? אני יודע. נעשה כפל בהצלבה, נקרא לזה, זה כפול זה, זה כפול זה. אני מקבל שורש A, A ועוד 1, שווה... 2 שורש 5 כפול שורש A בריבוע, A ועוד 1. למה רשום פה A בריבוע? כן. זה A, זה לא. A ועוד 1, כן. אוקיי. רוצים להיפטר מהשורש? מה נעשה? נעלה אגפים בריבוע. כל אחד שיש כפל, כל אחד עולה בריבוע ויוצא. שורש של A בריבוע זה A. A ועוד 1 בריבוע זה A ועוד 1 בריבוע. שווה. זה אם תעלו בריבוע זה 20, 4 כפול 5, והשורש עולה בריבוע זה A ועוד 1. מבטלים זה את זה. הריבוע וזה מבטלים זה את זה. לא לשכוח סוגריים. טוב, אני לא אנסה לפתוח סוגריים כי נקבל בשלישית וכל מיני כאלה. אני אחלק ב-A ועוד 1 כי אני רואה שיש פה וגם פה.
למה מותר לי לחלק ב-A ועוד 1? כי הוא שונה מ-0. כי אחרת אני לא דואג שאני מחלק ב-0. חיובי ועוד חיובי זה חיובי, זה לא יהיה 0. אז אם אני מחלק ב-A ועוד 1, זה מתבטל, וזה מצטמצם, קיבלנו A כפול A ועוד 1, שווה 20. אם נפתח לקבל בדיוק את המשוואה שהייתה לנו קודם, שאותה פתרנו וקיבלנו A שווה מינוס 5 ו-A שווה 4. כמובן שהתשובה 4. שאלה ארוכה. מגדירים מעגל חדש שמרכזו זהה למרכז המעגל הנתון והרדיוס שלו קטן ב-2. בואו נראה. מגדירים מעגל חדש שמרכזו הוא מרכז המעגל הנתון. מה המרכז של המעגל הנתון שלנו? זה A ועוד 1. 4 ועוד 1 זה 5. אז גם המעגל החדש, אומרים לנו, המרכז שלו זה 5-0. ורדיוסו קטן ב-2 מרדיוס המעגל הנתון. רדיוס המעגל הנתון זה A ועוד 1. 4 ועוד 1 זה 5. אבל הרדיוס של המעגל החדש קטן ב-2 מרדיוס המעגל הנתון. אז אם זה 5, הרדיוס שלו זה 3. 3 זה מבטיח שהוא לא מגיע לפה. בסדר? משהו כזה, בוא נגדיל את זה קצת. מקרוב, קשה לראות. יופי. אז זה מגדירים. מצא את משוואת המקום הגיאומטרי של כל הנקודות שאורך המשיק מהן למעגל החדש שווה למרחק שלהן מהישר x שווה מינוס 4. קשה להבין חברים בהתחלה את הדברים האלה, אנחנו נקרא עוד פעם, אבל אני רואה שהזכירו ממרחקה מהישר x שווה מינוס 4. x שווה מינוס 4 זה זה. קצת מזכיר פרבולה, לא? משהו מדריך, נקודה, בסדר. מצא את משוואת המקום הגיאומטרי. מקום גיאומטרי זה אוסף של נקודות, ולכן כדי למצוא מקום גיאומטרי, אנחנו נסמן נקודה אחת מתוך המקום הגיאומטרי, נסמן אותה ב-XY, והמטרה שלנו זה למצוא משוואה שמקשרת בין ה-X וה-Y איכשהו. מגדירים מעגל, מצא את משוואת המקום הגיאומטרי של כל הנקודות, עכשיו אני מתרכז, שאורך המשיק מהן למעגל החדש, אורך המשיק מהן למעגל החדש. אם אני אסמן פה איפשהו נקודה, זאת תהיה הנקודה שתייצג את המקום הגיאומטרי, אורך המשיק למעגל. מה זה אורך המשיק למעגל? אני מעביר משיק למעגל, זה נקרא אורך המשיק למעגל, מאותה נקודה עד המעגל. שוב, מצא את משוואת המקום הגיאומטרי של כל הנקודות, שאורך המשיק מהן, אורך המשיק שיוצא מהן, אולי צריך לכתוב, יוצא מהן למעגל, שווה למרחק שלהם, טוב, שווה לזה וזה. אז זה אורך המשיק. אז זו הנקודה, נסמן אותה XY. אורך המשיק, נניח נקרא לזה נקודה C, שווה למרחקן מהישר X שווה מינוס 4. זה X שווה מינוס 4. זה המרחק של הנקודה מ-X שווה מינוס 4. שווה, אומנם זה לא נראה, שווה למרחקה, שווה לאורך המשיק. שווה לאורך המשיק. את אוסף כל הנקודות שאורך המשיק מהן למעגל שווה למרחקן, או מהישר X שווה מינוס 4, זה המרחק הזה, זה זה. במילים אחרות, זה שווה לזה. אז יצרנו פה נקודה XY, המטרה שלנו לעשות עיבוד כלשהו ולמצוא איזה קשר בין XY. Y שווה שני X. X בריבוע ועוד Y בריבוע מינוס 6 שווה X. לא משנה, כל דבר שמערבל את ה-X וה-Y ביחד. אוקיי, אז אנחנו יודעים את הנקודה הזו, נכון? את השיעורים של הנקודה הזו, הימול הנקודה הזו, הם באותו גובה. זה מרחק של הנקודה הזו מהישר הזה, זה אותו גובה. אז יש להם, זו ה-X שלה זה כמו הישר שנמצאת עליו, מינוס 4, וה-Y שלה כמו ה-Y הזה. איך נוכל לבטא את המרחק מפה לפה? נקרא לזה A, לזה נקרא C ולזה נקרא B. האורך AB, איך עושים? X ימין פחות X שמאל. AB זה שווה X מינוס X שמאל, מינוס 4, שזה X ועוד 4. עכשיו נבטא את המרחק הזה, את האורך הזה. פה קצת נהיה סלט, בלגן. איך אני מבטא את האורך הזה?
טוב, הוא על המעגל, אז מה, אני אקרא ל-X שלו X, ואני אלך למשוואת המעגל, ואני אציב את זה במעגל. משהו פה לא, לא, לא טוב לי. אבל מה, לא להתרגש, חברים, מי שראה את זה פעם ראשונה, אני אעשה עוד סרטון שכאילו עושה את זה כמו שיעור. כל פעם שאני שומע משיק למעגל, באנליטית, זה מה שעובר לי בראש. וזה כבר מניסיון, כי זה כבר כמה פעמים חוזר על עצמו. כל פעם שאני שומע משיק למעגל, אני מעביר רדיוס למשיק. ומה יש לנו את המשפט? רדיוס למשיק, מאונח למשיק בנקודת ההשקה. מאונח לו. פה שלא יתקבל הרושם שהנקודה הזו היא מעל זו, זה אלכסון כזה. זו הנקודה A. אני צריך לבטא את הקטע AC, את האורך AC, את המשיק, את האורך הזה. אני יודע שרדיוס המעגל הזה זה 3, וזה באמת 3. O, C זה 3. אני צריך את זה. שימו לב מה אני עושה, אני סוגר, רואיתם מה קיבלתי? קיבלתי. משולש ישר זווית, שאני יודע את זה, את זה אני יכול לבטא, כי ה-XY הם שחקנים במשחק שלנו, אנחנו צריכים אותם. אני יכול לבטא את האורך הזה באמצעות דיסטנס בין שתי הנקודות. אם אני אעשה פיתגורס, אני מבטא את ה-AC. אז תשימו לב לדבר הזה, זה לא ייחודי רק לשאלה הזו, זה חוזר לעצמו. אני אוסיף את הדבר הזה, אני אעשה שיעור קצרצר רק על זה, ואני אוסיף אותו לקורס שלנו, של האנליטית. מעגל, אני אעשה את זה בהקשר של מעגל. כן. אוקיי. איך הולך? פיתגורס. OC בריבוע, ועוד AC בריבוע, אנחנו צריכים את AC בסוף, בסוף שווה ל-AO בריבוע. OC בריבוע זה 3 בריבוע, זה 9, ועוד. AC בריבוע, אני צריך אותו. AO בריבוע, איך נשתמש ב-AO בריבוע? בעזרת דיסטנס. כן? איך הולך? X פחות 5 בריבוע. ועוד, y פחות 0 בריבוע, שזה y בריבוע, זה שווה לאורך של a-o בריבוע, כן? לא להתבלבל, עוד פעם. נוסחת דיסטנס אומרת זה פחות זה בריבוע, ועוד זה פחות זה בריבוע, שורש שווה לאורך, שווה ל-a-o. אני לא צריך את a-o, אני צריך את a-o בריבוע. לכן ויתרתי על השורש. זה פחות זה בריבוע, ועוד זה פחות זה בריבוע, שווה ל-a-o בריבוע. אני צריך את a-c בריבוע, אז אני אעביר את ה-9 לצד השני. x מינוס 5 בריבוע, ועוד y בריבוע מינוס 9. אני אשאיר את זה ככה, בסדר? אני לא... זה AC בריבוע, אבל אני צריך את האורך של AC. אז זה, נשים שורש. מה אמרנו? האורך הזה שווה לאורך הזה. אז AC שווה ל-AB, שווה לזה. בואו נפנה, כי כבר רק נשאר לפתור את המשוואה. צריך למצוא את המקום הגיאומטרי, משוואה שמקשרת בין X ל-Y. אז AC, כלומר, X מינוס 5 בריבוע ועוד Y בריבוע מינוס 9 שורש, שווה X ועוד 4. זה שווה לזה. חברים, אתם יודעים שסיימנו את השאלה מבחינת לקבל את הנקודות. משוואה לא צריך לסדר אותה. מי אמר שצריך לסדר אותה בצורה כזו או אחרת? אולי פה צריך לפתוח לעשות קצת סדר. אפשר להשאיר את זה ככה, וקיבלנו את הנקודות. למה? יצרתי מקום גיאומטרי. זוכרים מה אמרנו? מקום גיאומטרי? זה משהו, משוואה שמקשרת בין X ל-Y. יש פה. אין פה שום גורם זר. יש פה מספרים, X, Y, זו משוואה. אבל אנחנו לא נשאיר אותה ככה, בואו נסדר. אני אפתח פה סוגריים, x בריבוע מינוס 10x פלוס 25 ועוד y בריבוע מינוס 9. שווה x ועוד 4. לפעמים מבקשים מאיתנו לזהות את המקום הגיאומטרי. פה לא ביקשו. כשמבקשים לזהות ואומרים מהו המקום הגיאומטרי, אם זה פרבולה, מעגל, ישר, כל מיני, אז אנחנו צריכים בהכרח לסדר כדי שנדע מה זה. זה אני הולך לעשות את זה. טוב, זה x בריבוע מינוס 10x. 25 פחות 9 זה 16,
ועוד y בריבוע. שווה x ועוד 4. אני אעיף את השורש על ידי זה שאני אעלה בריבוע, וקיבלנו x בריבוע מינוס 10x פלוס 16, השורש אף, בסדר? שורש אף. ועוד y בריבוע שווה, בצד שני אני אפתח סוגריים, x בריבוע מתחיל להיות נחמד, פלוס 8x פלוס 16, נכון? משחק כפל מקוצר. x בריבוע, x בריבוע נפל. רגע, כן. 16 ו-16 נפל. מינוס 10x, אני אעביר אותו לצד שני. קיבלנו פה y בריבוע שווה 18x. מה המקום הגיאומטרי? לא התבקשנו בשאלה, שלא תטעו. סתם עשיתי את זה אקסטרה. מה המקום הגיאומטרי? פרבולה. בסדר? פרבולה, קנונית. טוב, כמו שאתם רואים, השאלות האלה נהיו ארוכות עם השנים. זה הכל חברים, שמחתי לעזור לכם, אני אודה לכם, תעשו לייק לסרטון ותרשמו לערוץ, אני אודה לכם. אז אנחנו נפגש בסרטונים הבאים, תודה, ביי ולהתראות.